המשטים האחרים. אנחנו נציע להם לעגון באשדוד או במצרים, ולא תהיה השתלטות בכוח, ובעניין הזה צריך לומר, הערכה היא שבסופו של דבר לא תהיה אלימות אם וכאשר אותן ספינות ייצרו. אמיר, אתה נמצא הערב באירוע של המועדון המסחרי תעשייתי, שם מדבר גם ראש המוסד לשעבר דגן, מי שבעצם הצית את האש בשאלת התקיפה באיראן, גם הערב הוא מתייחס לאיראן? לאיראן ומתייחס אישית לשר האוצר שתקף אותו וקרא לו היום עבריין. אז הוא אומר ככה, אם אני עבריין ביטחון שדה, כך אומר דגן לפני כמה דקות, שיעמיד אותי לדין שטייניץ. אני אזכר בכמה דברים שהוא, שטייניץ, עשה באותו משפט. הוא אומר ככה בחצי חיוך, והעניין האיראני, הוא אומר, אחרי שהוא נשאל וכך ממש נלחץ, הוא אומר, לא אני העליתי את העניין האיראני על סדר היום, ראש הממשלה ושר הביטחון הם אלה שאמרו שכל האופציות, כולל הצבאית, נמצאת על השולחן, ולכן אל תבואו אליי בטענות. ובהמשך לדברים שהוא אומר גם על עסקת שליט, בשורה התחתונה, מאיר דגן מאוד לא אוהב את עסקת שליט, והנה דברים חריפים מאוד שהוא אומר הערב כאן בתל אביב. אני לא מקבל ברמת העיקרון את העיקרון שקובע שעושים הכל, מדינה צריכה לעשות הכל בשביל לשחרר את השבויים שלה. מדינה צריכה לעשות מה שהיא יכולה, לא את הכל. כי הכל מביא אותנו לידי אבסורדים בלתי נסבלים. מה שאפשר, לא הכל. אמיר, תודה רבה.